סיפוריו של בלפור מור מעניקים חוויית קריאה כוללנית. הם מציתים רגש ומעוררים מחשבה. מציין בכך הסיפור חלקת הדקלים, הכתוב בגוף ראשון עם רכיבים אוטוביוגרפיים. כבר שנים המספר מקיף את גן הדקלים במהלך טיוליו הרגליים וחושש להיכנס פנימה. כשניסה להיכנס ביום שרב, נתקל בסבך בנחש צפה ונסוג. אבל עכשיו גשום, כן? עכשיו גשום. ולמספר סבך מסוג אחר, עימות עם, אני אדייק, יושבת ראש מועצת המנהלים. והעימות דורש פתרון מיידי. הנחש מיום שרב לא היה מקרי. אני רואה בפתיח הזה את המשולש הבראשיתי, אדם חווה נחש. האימות במישור המקצועי חמור יותר מאשר החשש מגן גשום, ולכן המספר נכנס פנימה כדי להיעלם, ומוטב שימצא פתרון לבעיה. הקורא עוקב בדריכות אחר המספר בגן התקלים, שהוא בעצם גרסה עכשווית של פרדס קבלי מטאפיזי. אכן שם בפנים המספר נתקל בחתול שחור, שומע את קולה של סבתו מימי ילדותו, ורואה בובות, שלטים מוזרים עם אזהרות ותוכחות, ואיש תימהוני, והדבר הלא ריאליסטי ביותר שאני מזהה, זה אבוקדו שנקטף ממטע, והוא רך דיו וניתן למריחה. אני חושבת שזה דבר מטאפיזי. אבוקדו שניתן למריחה מן העץ. המספר יוצא מהפרדס, ואף בעייתו המקצועית באה על פתרונה. ואני רואה בזה גשם ברכה, והוא חשוב במיוחד באזורנו השחום. בסיפור השני, שנקרא יודלה, הוא מונולוג אירוטי, של אישה במהלך קבורת המאהב שלה בנוכחות אשתו וילדיו של התרי המת. אפשר לראות בזה סיפור העצמה נשית. גם דמותה של האישה החוקית מעוצבת בצורה מחמיאה, ובדיאלוג שמתפתח בין שתי אנשים לקראת סוף הסיפור יש משום הפתעה. עכשיו השמות, יהודה להם מזכיר את הסרט אסקימו לימון, ושמה של המאהבת מתגלה בסוף וקוראים לה נעמה. אני לא רואה אם יש משמעות מיוחדת, אבל אני אשמע מבלפור מה מדרש השם. עכשיו אני מזהה דמיון בין שני סיפורים, והוא אמרות מחוץ לרצף העלילה. שלטים פילוסופיים בסיפור הראשון, בין הדקלים, ופסוקי תפילת השכבה בלוויה של יהודלה. ועוד דבר משותף, סוף טוב, לשני הסיפורים סוף טוב, וזה לא קל לכתוב סיפור טוב עם סוף טוב. והסוף הזה תורם לאיכות הסיפור ומיטיב עם הקורא. תודה לך בלפור.